חודש אילול זה חודש, זה חודש של, של חרדה, זה חודש שבו אנחנו היינו בישיבה מנסים להיטהר ולהתקדש ולהתקדם ולחזור בתשובה, המון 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 מילים שבעצם השורה התחתונה שלהם היא אחת, מנסים לא לעונן. זה, זה בסוף הכל. 400 חבר'ה בבית נדרש, בוכים, כל זה, אשמנו, חטאנו, וכולם חושבים רק על דבר אחד, עוננות. זו הייתה כאילו הכמיהה, לא, כן לעונן, לא לעונן. בתפיסה שלי ובתפיסה של הרבה מאוד אנשים. היינו כותבים לעצמנו גם סליחות אישיות, מתחייבים ומבטיחים כל מיני הבטחות, והכל, הכל באווירה כזאת שניסיון להתקדש ומאבק נגד הגוף. והדבר המנחם היה המלגינות, כי היה לנו הראש ישיבה, הרב וייס, באמת היה לו קול ערב, והוא הוציא דיסק של כל השירים שלו, ואני עכשיו, שבוע לפני ראש השנה, החליטו עם התלמידים, זה פשוט התפילה בישיבה לצעירים הייתה הדבר היחיד היפה אולי שם. חמול על מעשיך, אומרים לאלוהים, חמול על מעשיך, חמול על מעשיך ותשמח במעשיך, כאילו חבל שלא אמרנו את זה לעצמנו, חמול על מעשיך, כאילו אז מה אם אתה מעונן?